חכמינו זכרונם לברכה אומרים שעם ישראל זכו להיגאל לגאולה ממצרים בזכות שלושה דברים, שלא שינו שמם, לשונם ולבושם. לכאורה זה לא דברים גדולים. עצם העובדה שלא שינו את שמם, לשונם ולבושם, זכו על ידי זה לגאולה שלמה. אני רוצה לספר סיפור אישי של ידיד טוב שלי. הוא כבר לא אדם צעיר, אבא שלו היה בזמן, לפני מלחמת העולם השנייה, אבא שלו היה סגן שר באחד המדינות הקומוניסטיות ומאוד הצליח בדבר הזה. הוא היה אדם שמאוד מאוד רחוק מתורה ומצוות. רצו למנות אותו, בגלל שהכישרונות שלו, רצו למנות אותו להיות שר באותה מדינה. וביקשו ממנו רק דבר אחד, אמרו לו רק דבר אחד אנחנו רוצים. לא אכפת לנו שאתה יהודי, אבל השם שלך זה שם מאוד מאוד יהודי. לא מתאים לנו ששר בממשלה שלנו יהיה עם צליל, שהשם משפחה שלו יהיה עם צליל כל כך יהודי. ביקשו ממנו לשנות את השם, זה הכל. אותו אדם, האבא של הידיד שלי, היה כבר כמה דורות, המשפחה שכבר כמה דורות היו רחוקים מאוד מאוד מתורה ומצוות. לא היה להם שום קשר למעשה עם תורה, אמונה, מצוות, שום קשר. וסיפר לי הידיד שלי שאבא שלו בא הביתה וחשב על ההצעה שהציעו לו. הצעה כל כך מפתה להיות שר, והוא אדם מאוד היה אדם מאוד כישרוני והצליח מאוד. הוא אומר, הבן שלו סיפר לי שאבא אמר לאמא, הבן אז היה בגיל בערך 5-6, הוא אומר, אני זוכר שאבא שלי אמר לאמא שלי, אני לא יכול לשנות את השם שלי. למה אתה לא יכול לשנות את השם שלך? מה זה משנה בכלל? אין לך שום קשר עם היהדות, עם עם ישראל, עם התורה, אין לך שום קשר. אתה סגן שר, אתה יכול להיות, לעלות לפסגת העולם, להיות שר באחד הממשלות החשובות באירופה הקומוניסטית. והוא אמר, הוא לא ידע למה. הוא בעצמו אמר, אני לא יודע למה, אני לא יכול לשנות את השם. הוא בא ואמר להם, אני לא יכול לשנות את השם. הם מאוד כעסו עליו, הקפידו עליו, התחיל השתלשלות של מאורעות, בסופו של דבר הוא היה חייב לעזוב את המדינה, ובלית ברירה עלה לארץ ישראל. לא הייתה לו ברירה, עלה לארץ ישראל. לימים, כל הצאצאים שלו, כל הצאצאים, וברוך השם, משפחה ברוכת ילדים, כל הצאצאים שלו שומרים תורה ומצוות. מה האבא הזה זכה בזכות זה שהוא רק לא רצה לשנות את השם שלו, הוא זכה שכל הבנים, הנכדים, נכדות, ברוך השם, משפחה מאוד ברוכה ילדים, היום זה כבר נינים ובני נינים, כולם שומרים תורה ומצוות. בזכות נקודת התעוררות יהודית, כל כך קטנה לכאורה, כל כך קטנה, שהתעורר, מה הוא זכה. מזה נלמד התחזקות מאוד גדולה. בגלל שהאדם הזה היה כל כך בחושך, רק ההתחזקות הקטנה הזאת היא עד כמה היא פעלה. איזה זכויות יש לו בשמיים לאבא הזה. מזה נתחזק שכל נקודת התעוררות שאנחנו מתעוררים, אנחנו לא יודעים כמה היא פועלת, ומי יודע כמה ישועות זה ממשיך לנו ולצאצאים שלנו עד סוף כל הדורות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.